מוצקין, אני רק רוצה לומר לך, בנימה אישית, שאם כבר לעשות היסטוריה, זה רק איתך, חבר. במו ידינו נתפוס את הנאצי המלוכלך הזה, ובמו ידינו נביא צדק לעמנו. רגשת, שמי. הולה, גרינגו! אפשר? פידי? אני שמיל, זה חבר שלי מוצקין, ואנחנו מהמוסד הישראלי. יש לנו כמה שאלות אליך, אדוני. אליי? אבל אני בסך הכל דרום אמריקאי קשה יום, העובד כנהג בחברה העוסקת בתחום הטואלטיקה. שאכלתי שני הוריי בתאונת גלגל ענק בלונה פארק, ובילדותי היה לי כלב קטן בשם סנטיאגו. מה זה הריח הנפלא הזה? לא אפל סטרודל. תאמר לו, אדוני, האם אי פעם אתה שמעת על השואה? תתלחו לי, כן, אבל פשוט אצלנו הדרום אמריקאים נהוג להקדים שאלות וכיבוד. תרצו אולי סלחת עם כמות בלתי נסבלת של בשר? וואי, בשמחה. מוצקין. מה, תירגע, שמיל, אנחנו בחול. לגבי השואה. כן, כן, אני לא יודע שום דבר בקשר לזה, אבל אולי אשתי יודעת. מה עשית? ממצית, האורחים שלא ידענו אם יגיעו, אבל שחששנו שאולי יגיעו יום אחד, הגיעו. הולה, גרינגוס. כמו טס. איי, איי, איי. איזה כיף, אורחים, הולה. הולה. היא ממחיקו. אני מגוואדלחרה. אני נולדתי לאמא חובצת חמה, ואבא נהג פרדות ש... נהרג בתאונת פיניאטה מצערת, וזה כואב עד היום. חבל מאוד. כן. בסדר, גם אנחנו בתתיתיקה. כן. תגידי, הריח הנפלא שהערכתי מקודם, זה פאי תפוחים? אפלשטודל. לא, זה היה, זה פנדס. עם בשר? עם אפל. לא, לא תודה, אנחנו באמצע עבודה עכשיו, מוצקים. שמי, אחד החולים יצא לנו. טעים. כן. סליחה שהתפרצנו אליכם ככה באמצע היום. לא, אנחנו דרום אמריקאים, אנחנו אוהבים שככה אורחים באים, בלי להודיע מראש. בלי לקבוע שעה מסודרת. בלי לקבוע ביומן. בספונטניות! המבטא הזה שלך זה לא בדיוק מבטא ארגנטינאי. כן, זה פשוט יש לי הקביעה בלשון. לא, זה מקודם, הוא היה במטבח, הוא אכל חלפיניו שלם, וזה כאב לו קצת. מי היה מאמין שזה לא שוק של תות? גם אני אמרתי לך לשאול אותי את זה. נכון, מה מצית, אבל אני היה במטבח, את הפיורר. איך אמרת שקוראים לך, אדוני? דייגו ארמנדו. الفخوري كل بسدر تمرين قصاد لخوصين ما بيتم احنا لخوصين بيتم حمود وكمان نحن كخه طب نيجي الزمان نسوت صوف كل العصبات الايله ولاجد لكم لاما نحن كان نحن كان كي كيبلنا ميدا شبرخوف مستتر جرماني او مسوغ ناتسي باسم ادولف ايخمان הוא שכן שלנו. זה, הוא גר בבית מימין. אתה יוצא עדיו, ואני ימין אביא, אתה שם. ממש. עם היהודי חב לכם חוב ענקי. זה בסדר, אין בעד מה. כשאפשר אנחנו... נלווה אתכם. נלווה אתכם, החוצה. ביי ביי. ביי. בהצלחה. ביי ביי. ביי. התראות. ביי. תודה רבה. מוכן לעשות היסטוריה, מוצקין? רק איתך, שמיל.